בריכת התמסח, או בשמה החדש עינות תמסח, היא בריכה טבעית גדולה בשדות קיבוץ מעגן מיכאל. הבריכה הוכרזה כשמורת טבע והרחצה בה נאסרה. הבריכה נוצרה ממעיין השופע זרימה חזקה כל ימות השנה. מהמעיין זורמים מהבריכה בתעלה ונשפכים לנחל התנינים. בשנות ה-50 וה-60 של המאה שעברה, טרם נבנתה בריכת שחייה בקיבוץ, שימשה בריכת התמסח את חברי וילדי הקיבוץ לרחצה. מהמעיין הקרים, צלולים, ומראה המזרקה של חול ואבנים שנוצרה מזרימת המעיין, היו מרהיבים. בבריכה שחו גם דגים רבים. על גדת הבריכה נבנתה מקפצה ששימשה את הרוחצים. גדות הבריכה וקרקעית הבריכה עשויים בוץ, ואחרי שמספר אנשים נכנסו למים, נאחרו המים, והיה צריך לחכות דקות ארוכות להיעלמות הבוץ וחזרת הבריכה לצלילות. הבריכה נמצאת ממזרח לקיבוץ בלב שדות מעובדים. אפשר להגיע אליה דרך חקלאית שתחילתה ליד המחלף של כביש הכניסה לקיבוץ וכביש מספר 4, או דרך כביש המוליך לבית ספר שדה חוף הכרמל, ממנו מתפצלת ליד הקיבוץ דרך שעוברת תחת כביש 2 וממשיכה מזרחה. שתי הדרכים סגורות משערים שנפתחים רק בשעות העבודה. הדרכים אינן סלולות, ולאחר גשם אינן עבירות לרכב פרטי. נסעתי לבקר בבריכה כדי לראות כיצד היא נראית כיום. השטח סביב התמלא בשיחי פטל דוקרניים שמקשים על ההגעה לבריכה, וצמחייה אבותה של עצי אשל מקיפה את הבריכה מסביב. ליד הבריכה נוצרה ביצה של שלוליות רבות, יובלי מים וצמחייה אבותה.